הוא רוצה. זה שלו. הנה, כבר מחזיקים אותה, למה הוא לא... הוא לא מבין, נראה לי, את ראית, הוא לקלט. אז מה הוא רוצה? אז איך הוא רוצה שזה יהיה? לא, בדוק? כן, כן, גם כלב של סבא שלי, כאילו עליו עוד אותו, גם כן לשים את זה מאחורה. אז אולי היא כבר עשתה את זה? בדרך כלל הבנות לא מתנגדות ככה? לא, בטח שכן. בטח שכן.